טוב חברים, שנה טובה שתהיה לנו לכל ישראל בעזרת השם, השיעור להצלחת החיילים, שחרור החטופים ושנפתח את השנה ברגל ימין. היום אנחנו לומדים את הרמב"ן, ולא מאיגרת הרמב"ן, אלא מתוך דבריו בקונטרס דינא דגרמי. אנחנו חוזרים על סוגיה שלמדנו במהלך שבוע שעבר, ומתוך זה התברר לנו חילוק חשוב בהגדרת דיני גרמה. אז בואו נחזור. הגמרא בדף נ"ה עמוד ב' אמרה 4 דברים שעושה אותם פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. המקרה הראשון, ואותו בואו נעסוק היום, אמר מר, הפורץ גדר בפני בהמת חברו, מי שפורץ את הגדר בדיר של חבר שלו, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. פטור בדיני אדם. שואלת הגמרא מיד, היי ד', מה זה היי ד'? היחידמי. היחידמי, יפה, כל הצופים בבית. היחידמי, איזה מקרה מדובר? אילי מה, אם תרצה לומר שמדובר בכותל בריא, מדובר בכותל בריא, הוא שבר את הכותל הבריא, בדיני אדם נמי נחייב, הוא יהיה חייב על זה אפילו בדיני אדם. לא צריך שהגמרא תגיד לנו שפטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים, זה לא המקרה. אלא אומרת הגמרא, מדובר בכותל רעוע. הוא שבר את הכותל הרעוע, או הרס כותל רעוע שבכל מקרה היה צריך ליפול עוד כמה זמן, ולכן הוא פטור מדיני אדם, אבל אומרים רבי יהושע, ואומרת הגמרא, שהוא חייב בדיני שמיים. על זה דיברנו בכיתה. מה זה אומר? בכותל בריא, פטור בדיני אדם, ואמרה הגמרא שבדיני אדם נמי חייב. מה אמרה? בכותל בריא שגם מתחייב בדיני אדם. למה? על מה הוא יהיה חייב? למה שהוא יהיה חייב בכותל בריא? הסביר רש"י, הוא יהיה חייב על הכותל. אבל על הבהמה הוא יהיה פטור לגמרי. למה הוא פטור לגמרי? בגלל שהנזק היה בגרמה. כלומר, כותל בריא, נכנס באדם, שבר את הכותל, הוא יהיה חייב על הכותל. וזה מה שהגמרא אמרה, זה לא יכול להיות שמדובר פה פורץ גדר בפני בהמת חברו בכותל בריא. אבל רש"י אמר לנו שעל הנזקים שקורים לאחר מכן, הבהמה יוצאת החוצה ומזיקה, או הבהמה יוצאת ונאבדת, במקרה הזה יהיה פטור. למה? כי זה גרמה. על זה אומר הרמב"ן, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. למה שהאדם יעשה נזק, שהוא בוודאות יקרה, והוא יהיה פטור עליו? אז מה שהוא עשה את זה בגרמה? אם אני עכשיו יבוא וישים פה איזה יד אלקטרונית, שאחרי שאני אצא מהכיתה היא תבוא ותגנוב את הדברים, ותזרוק את זה לים, אני אהיה פטור? אז מה שזה נעשה בגרמה? אם זה דבר שהוא בוודאות עומד לקרות, אתה חייב על זה, למרות שזה גרמה. ולכן הרמב"ן, בסוגיה אצלנו, ואתם תראו את זה אחרי זה בחוברת עבודה, אני מסכם פה בקצרה, הרמב"ן אומר, זה לא אותו דבר, צריך להבין את כל הגמרא אחרת. הפורץ גדר בפני בהמת חברו, שהגמרא אומרת בכותל בריא הוא יהיה צריך להיות חייב. על מה הוא חייב? אומר הרמב"ן, הוא יתחייב על הכותל, נכון, אבל גם מה? הוא יתחייב על זה שהבהמה תצא החוצה ותאבד. כי בשנייה שאתה פורץ גדר בדיר, הבהמות מיד יוצאות החוצה, ובוודאות הם יצאו, ולכן הוא יהיה חייב גם על הבהמה. לא רק על הכותל, גם על גופה של הבהמה, מי שפרץ את הגדר יהיה חייב. אמנם, אם הבהמות אחרי זה יצאו ויחליטו לאכול, הוא יהיה פטור, כי זה לא בוודאות יקרה. אולי יקרה, אולי לא יקרה, אולי כבר אכלו לפני זה, אולי הם ילכו למקום שאין בו אוכל, וגם אם יאכלו עדיין לא זכית בבהמה לגמרי להתחייב על כל נזקיה. אבל על הבהמה ועל זה שהבהמה נאבדה, אתה כן תהיה חייב. אז בואו נסכם. התברר לנו מתוך הסוגיה, כותל בריא, בדיני אדם נמי חייב, מתוך השורה הזאת, מחלוקת עקרונית, מה זה גרמה. אומר רש"י באופן פשוט, כל פעם שהאדם עשה משהו וזה לא קרה בצורה ישירה, הוא פטור. ולכן, אם שברת את הכותל, בום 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 בום, אתה חייב על הכותל. אבל כל הדברים שקשורים לבהמה אתה פטור. אומר הרמב"ן, לא, זה לא מדויק. צריך להגדיר בצורה יותר פרטנית כל מקרה לגופו. על הכותל אתה חייב, אבל גם על דברים שהבהמה מזיקה ונאבדת, דברים כשהבהמה יוצאת ובוודאות היא תברח עכשיו ותצא, על זה אתה גם חייב. רק על דברים שאולי יקרו ואולי לא יקרו, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה, זה דיני גרמה. אז זה מה שלמדנו בכיתה באופן כללי. כמובן שאנחנו גם קראנו את כל דברי הרמב"ן בפנים, ואת זה אתם תצטרכו ללמוד ולהשלים, ולעשות את השאלות 1, 2, 3, 4, אותם עשינו בכיתה. בעזרת השם מחר אני אבדוק את הדברים,
יהיה על זה ציון עבודה על ציון גדליה. אנחנו פה לומדים עוד דברים נוספים בעזרת השם, על מהותו של היום, ודיברנו קצת, שוחחנו על ראש השנה, ודברים על הרב עמנואל אלאלוף, זכר צדיק, נראה לי צריך לומר לברכה, ועוד דברים חשובים. אנחנו מתגעגעים אליכם, בעזרת השם מי שגר רחוק, שיעשה ויצליח, בעזרת השם יהיה לנו צום מועיל ובשורות טובות. אמן.